שלום ירון. בדרך כלל אנחנו רגילים לדרג את התמונות שמעלים הפוליטיקאים לרשתות החברתיות. עכשיו הגיע הזמן לבדוק מה הציבור חושב על התמונות האלה. אבל לפני זה, בוא נראה אם הציבור בכלל מכיר את הפוליטיקאים. מוכנים? הנה זה בא. נו, ברח לי השם שלו. לא מכיר. מה זה? ככה נראה חבר כנסת? נראה בן אדם טוב. מה אחלי? הוא חייב להיות פוליטיקאי? נו, מהנסיכים של הליכוד הזה, איך קוראים לו? זה דומה לביבי. לא, איפה אתה ואיפה? דומה לביבי. חמוד, מי זה? זה בוז'י הרצוג. שהיה קטן. זה כובע או ניילון שם. אמא שלו הייתה חברת כנסת, צחי הנגבי, צחי הנגבי. זה משחק כדורגל? זה מהצעירים מהמחאה החברתית. שמולניק, שמולניק, אני יודע איך קוראים לו. שמולי. תעשי של המדינה. ציפי, ציפי, אותו דבר. דומה לעצמה, האמת. גם זה בן אדם טוב. לא יודעת. לא. זה ישראל כץ. זה נשיא המדינה, לא? רפאלי. אני. פועד. בנימין בן אליעזר. אז כמו שאפשר לראות, לא את כולם מכירים, ובכל זאת צריך לבחור תמונה מוצלחת אחת. אז לקחנו את כל התמונות שהגיעו למקום הראשון אצלנו, ויצאנו לבדוק שוב. הנה. של אף אחד. פונה ישירות לעם, ולא לא מנסה כאילו להתחיל לעשות מניפולציות. זה יותר פייסבוק, יותר ישיר ופחות אמצעי. תמונה של שמעון פרס, עד 120. התמונה מאוד ברורה, וזהו, הם שניהם פוטוגנים גם. זה שהוא בא לחיילים, זה כבר אומר משהו. לא צריך לראות אותו עם המשפחה שלו, זה לא מעניין אותי. משפחה? מספר אחד. כתמודה טובה, אבל עם הגזר וזה. חוסר הפורמליות שלה, נקרא לזה ככה, הפשטות שלה. משפחתי ו... מצחיק, מאוד מצחיק. כנראה שהפוליטיקאים יצטרכו לעבוד קצת יותר קשה בזמן הקרוב, אבל בכל זאת יש לנו תמונה מנצחת, פחות לחבר הכנסת אילן גילון. אני עמום מהשחייה, כמובן, זה כמו פרס אוסקר בשבילי. פעם ראשונה שאני זוכה בדבר כזה. אני לא תותח על בפייסבוק כל כך, בסך הכל. אני מדי פעם מפרסם, הייתי עם הנכדים שלי, והלכנו לכתוף גזר ננסי. ופתאום נתקלנו בגזר כל כך כבד שכל אחד בא למשוך אותי ובסוף הוצאנו את הגזר הזה ובהצלחה רבה. ולכל השרים, חברי הכנסת וראש הממשלה, תזכרו, אותנטיות, מקוריות, זה שם המשחק. אנחנו נמשיך לעקוב אחריכם גם בשנה הבאה. שנה טובה לכולם.